אצלנו יש מין מחשבה כזו בציבור שלנו, שכל פעם שאבו מאזן אומר איזה דבר שנראה להם מתון, נגיד הוא אומר, אחרי שהם אמרו שהוא מכחיש שואה, שהשואה זה הפשע הכי גדול בהיסטוריה המודרנית, אז אומרים, לא, לא, אי אפשר להאמין לו, לא רציני, אף אחד לא מקשיב לו. כשהוא אומר שהשיתוף פעולה ביטחוני הוא מקודש, לא, לא, אי אפשר להאמין לו, לא רציני, אף אחד לא מקשיב לו. אבל שהוא אומר איזה משהו שנראה להם קיצוני, אז הם אומרים, אתם רואים, אין עם מי לדבר, אבו מאזן אמר כך וכך. כאילו שהמנהיגים שלנו מפיקים מפיהם רק דברי חוכמה, ואף פעם הם לא אומרים דברים קיצוניים ועזויים כאלה ואחרים. אז אני אומר, נגיד שאבו מאזן אמר את הדברים הכי קיצוניים, שהוא לא רוצה לעשות איתנו שלום. אז מה, בגלל זה נתייאש? הרי המנהיגים שלנו, השכם והערב, מסרבים ליוזמת הליגה הערבית, שמציעים לנו כבר 12 וחצי שנים, פעם אחר פעם, 13 פעמים כבר אישרו את זה כל מדינות ערב, ומסרבים להסכם שלום עם מדינות ערב. אז בגלל זה אנחנו נגיד לערבים להתייאש? אני מציע לא להתייאש כל כך מהר. אני חושב שיש כוחות גדולים מאוד, ראינו כאן במוצאי השבת האחרונה דוגמה, כוחות גדולים מאוד שמבינים ורוצים להגיע להסדר שהוא מאוד פשוט, שהוא מבוסס על המודל של שתי מדינות לשני עמים, בגבולות 67, עם מדינה ישראל דמוקרטית, עם פלסטין כמדינת הפלסטינים, כולם יודעים את זה. אז המנהיגים שלנו שלא מעוניינים בזה, הם אלה שאחראים לזה שאנחנו לא מתקדמים. וגם אם אבו מאזן לא תמיד אומר את מה שאני הייתי רוצה שיגיד, ובדרך כלל הוא כן אומר את מה שהייתי רוצה שיגיד, לא צריך לבוא וישר להתנפל עליו, כי הם מתנפלים עליו מסיבה אחת פשוטה. הם מנסים להציג שאין פרטנר ברמאללה בגלל שאין פרטנר בירושלים. אבל יש פרטנר מראש הנקרה ועד אילת, ממטולה ועד אילת, יש פרטנר מג'נין ועד חברון, ויש פרטנר גם בעזה, ויחד אנחנו יכולים להביא את ההסדר הזה שיש לו תמיכה בכל מדינות ערב, בכל מדינות העולם האסלאמי, ובוודאי בכל שאר המדינות בעולם, זה יקרה. זה היה קצת יותר מעשרה משפטים, אבל אני באמת מאמין במה שאמרתי, ובזכות נשים כמוכם זה גם יבוא יותר מהר ממה שחשבנו.